היי, זה רפי מהגן הבוטני. ילדים מהכיתה שלי חושבים שאומנות זה רק לצייר ולפסל, אבל זה לא נכון, תראו מה ראיתי פה בגן. אומנות נמצאת בכל מקום, תראו את הצורות והצבעים, ממש יצירת אומנות. שמעתי שיש אומנית שלא מצאת את ההשראה שלה, ואני יודע שפה בגן יש מלא השראה, וזה יכול לעזור לה. הצטרפו אלינו ולאומנית למסע של גילוי ההשראה, והאומנות בגן הבוטני. נכין צבעים מהצמחים שבגן, נתבונן בצורות שמעולם לא ראיתם, נגלה את המגוון העצום של החומרים בטבע, ונכין את יצירת האומנות האישית שלנו. נתראה בגן!